אדם בשם ליאונרד רייבנהיל, עבורי כאב רוחני באותה תקופה שדייוויד ווילקרסון. אני לעולם לא אשכח מאמין במילים שליאונרד רייבנהיל אומר, והוא אמר שהבגרות מגיעה מציות. לא בהכרח מגיל. מה שזה אומר הוא שראיתי הרבה נוצרים מבוגרים, אך לא בוגרים, וראיתי הרבה נוצרים צעירים, אך בוגרים, אבל הגורם המכריע תמיד היה הציות למה שאלוהים מדבר אל חייהם. הציות לכתובים. וזה למה אני אומר לכם, זה כל כך חשוב לזכור שהחלטה אחת של ציות לאדון, אני אומר לכם, היא עוצמתית יותר ומביאה ליותר צמיחה רוחנית מאשר לשבת כאן ולהאזין ל1000 דרשות. חברים, אתם יכולים להאזין ל100 דרשות, ל1000 דרשות, אבל אני אומר לכם, מה שמביא את הצמיחה והבגרות זה לא ההאזנה. אלא הציות למה שהאדון רוצה. כי אמת בלי ציות היא פשוט צביעות. אנחנו לא יכולים רק לשמוע ולא לציית. וזה למה אני לא חושב שאני צריך להגיד לכם, כפי שהתפללתי. כיוון שאנחנו בסדרה שנקראת השקפת עולם ביבלית מאלף ועד תו, לוקחים את 26 האותיות של האלף בית, רוצים להחזיר ולהשיב הגדרות ביבליות שיעזרו לכם לצמוח. בין אם אתם באדון ונולדתם מחדש לפני שבועיים, ובין אם נולדתם מחדש לפני 20 שנה. המטרה להתחיל לעסוק ולהחזיר הגדרות ביבליות, כדי לעזור לאנשים לדבר ולעמוד איתן. אחת מהאותיות חשובה. A עבור כפרה, ב' עבור התנ"ך, ג' עבור הכנסייה, ד' עבור התלמידות. וכשאני התפללתי והרגשתי מה אלוהים רוצה לומר, האות עין, אני אגיד לכם, ידעתי מה אלוהים מדבר אל תוכי. ואני רוצה לדבר איתכם על א', שהיא עבור ציות. וכשאנחנו מתחילים לעסוק בנקודה החשובה כל כך של הציות, סטנלי ג'ונס היה מיסיונר בהודו ומדינאי נוצרי במאה ה-20. באמת, חלק מהעבודה הכי יעילה שלו נעשתה בשנות ה-40, ה-50, והוא מספר על מקרה שבו עמד לעלות על מטוס, והוא אומר, שמעתי את אלוהים מדבר אליי ואומר, אל תעלה על המטוס הזה. ולאחר מכן, הוא גילה שהמטוס שהוא היה אמור לעלות עליו, התרסק, ולא היו ניצולים. כשהוא שיתף את החוויה שלו עם מישהו אחר, עם מיסיונר נוסף שהיה שם, שתבינו מה סטנלי ג'ונס אומר, מבלי לזלזל באלה שנספו. תקשיבו ללב שלו, אל תפספסו את הנקודה. סטנלי ג'ונס, שהמיסיונרים האחרים אמרו, אתה מתכוון לומר שרק לך אלוהים אמר לא לעלות על המטוס הזה? ועל כך ענה סטנלי ג'ונס. בשום פנים ואופן לא, אבל ייתכן שאני הייתי היחיד שהקשיב, וזה כל כך חשוב, כי אני מאמין שאלוהים תמיד מדבר, ואני לא רוצה להיות רק אחד שמקשיב, אלא גם מציית. כשהוא מדבר, עכשיו אלוהים מדבר. תדאגו להבין את זה. אלוהים תמיד מדבר דרך דברו. הוא מדבר דרך עבדיו. הוא מדבר דרך ההשגחה. אלו יהיו דברים שעשויים להתרחש, שדרכם אלוהים מתחיל לעצב ולחבר יחד את מעשיו. הוא יתחיל לדבר דרך רוח הקודש שלו. וכל כך הרבה פעמים אני יודע שפספסתי את קולו של אלוהים, כי לא שמתי לב או שהייתי מוסך. מדהים בעיניי שהמילה ציות שבה אנו עוסקים היום, מגיעה מהמילה הלטינית, שבעצם פירושה להעניק תשומת לב רבה. זו לשמוע ולהתמקד במה שנאמר. אבל זה מה שמעניין גם כן. המילה הלטינית לחרש, לא שומע, היא בעצם המילה שממנה קיבלנו את המילה אבסורד או אבסורדיות, שזה כל כך חשוב, כי זה אומר שכאשר אנחנו מפסיקים להקשיב ולציית, זה ממש יכול להיות אבסורדי עבורנו ולעתיד שלנו. תראו, כשאלוהים מדבר, אנחנו יודעים שיש בעצם שתי אפשרויות. אלוהים מדבר, אתה ניצב בפני שתי אפשרויות. הנה זה, ציות או אי ציות. זה באמת מה שעומד לפנינו, שכשאתה לא מציית, זה אי ציות. וזה למה, כשאני חושב על אישה גדולה של אלוהים, שדיברה עבורנו אפילו בדיטרויט, מהארגון נוער עם משימה, שהלכה להיות עם אלוהים,
רק לפני כמה שנים, זו הייתה אישה בשם ג'וי דוסון. וזה מה שהיא אמרה. היא אמרה, כשאתה בוחר באי ציות, היא אמרה, לא לציית לו, לאלוהים. זה כמו להגיד לו לעצור את כל הברכות שמגיעות עם הציות. ואז היא אמרה, זה לא רק טיפשות, זה טירוף. שכשאתה מבין את כל מה שאלוהים רוצה לעשות רק מלומר כן, המקהלה שרה את השיר הראשון, וזה פשוט מהדהד בי. כשהם התחילו לקרוא, כן, אדוני, לכל שאר ימי חיי, אני רוצה שזה יהיה הלב שלי. זעקה. תראו, כשהחסד של אלוהים משנה את המעמד שלנו ממורדים לנגאלים, אני מאמין שאנחנו מועצמים לציית לאלוהים דרך רוח הקודש. מועצמים על ידי רוחו, לומר כן. זה לא מה שאנחנו עושים מכוח הרצון שלנו, זה מה שאנחנו עושים מכוחו של אלוהים שבתוכנו. חברים, בואו נהיה כנים. ציות אמיתי יכול להיות לא נוח. לפעמים ציות יכול להיות בודד, ואפילו קשה. אבל הנה החדשות הטובות. ציות תמיד מושך את תשומת הלב של אלוהים, ומושך את תשומת הלב של השמיים. תקשיבו, לא משנה מי אתם. זה יכול להיות צייתנים ולהתפלל לפני הארוחה, לברך על האוכל בקפיטריה של בית הספר. אתם יכולים להיות כאן כספורטאים, מתיכון ועד קולג' ואפילו בספורט מקצועי. וזה יכול להיות שאלוהים נותן לך אומץ לדבר בחדר ההלבשה עם ספורטאים אחרים, על עיקרון חזק או נושא מקראי. זה יכול להיות שאם אתה עובד בחברה, אתה בוחר לא לשקר לגבי מספרים שמנהל מבקש ממך לעוות, וזה עניין עקרוני עבורך. יושרה. אני אוהב את מה שהסופר A.W. טוזר אמר. המאמין האמיתי בישוע לא ישאל, אם האמץ זו, מה זה יעלה לי? במקום זאת הוא יאמר, זו האמת. אלוהים, עזור לי ללכת בה. לא משנה מה יקרה בדרך. וזה למה זה חשוב, חברים. כשהתכוננתי לזה, כל הזמן עלתה המחשבה. המשפט לא הפסיק להדהד. המתנה הגדולה שאני יכול להעניק למשפחתי, לאשתי ולארבעת ילדיי, היא ציות. חיים של ציות לאלוהים. זו הברכה שכל אחד, כאימהות ואבות, יכול להעניק, להקשיב לאלוהים ולציית. כי הציות שלי, הציות שלכם, יש לו השפעה לדורות. הוא ממשיך לחיות גם אחריכם. הקשיבו למה שמשה אומר בדברים י"ב פסוק 28. משה אומר את המילים האלו. הוא אומר, הישמר ושמע את כל הדברים אשר אנוכי מצווך, למען יטב לך ולבניך אחריך עד עולם. כי תעשה את הטוב והישר בעיני אלוהים אלוהיך. כשאני מציית לאלוהים, זה לא רק עושה לי טוב, זה עושה טוב גם לבן שלי ולשלוש הבנות שלי. זה ממשיך לעשות טוב גם רחוק אל תוך העתיד. זו הסיבה. הקשיבו. הציות לאלוהים משפיע לאורך זמן, וגם אי הציות משפיע לאורך זמן. וזו בדיוק הסיבה שזה חלק כל כך מרכזי. עכשיו, הנה על מה אני רוצה לבסס את זה. רק לרגע אחד. הקשיבו לשאלה חשובה שקשורה לציות. הנה היא מגיעה. איך אני יודע אם אני אוהב את ישוע? זו שאלה כל כך חשובה כשאנחנו מתחילים להתבונן בציות. יוחנן 14:15. זה מה שישוע אמר. הוא אומר את המילים האלה. אם אתם אוהבים אותי, שמרו את מצוותיי. זו שאלה של ציות. אהבה וציות הם שני דברים שהולכים יחד. אבל הסכנה היא, כשאנחנו מכירים את מצוותיו, ובכל זאת איכשהו רוצים לערוך אותן לפי רצוננו, לטעמנו, ואפילו לפי התרבות שלנו. זה לשכתב, לערוך מחדש, אפילו לשנות. עכשיו רוצה שתפנימו. זו הגדרה לציות. ציות הוא לעשות את רצון אלוהים, בדרך של אלוהים, בתזמון של אלוהים. זה מה שציות באמת. זה לעשות את רצון אלוהים, בדרך של אלוהים, בתזמון של אלוהים. או במילים אחרות, ציות הוא לעשות את מה שאלוהים אומר, מתי שאלוהים אומר, ואיך שאלוהים אומר.
שמואל א' פרק ט"ו הוא אחד הפסוקים הגדולים ביותר על ציות, ואיך אלוהים רואה בו דבר גדול אפילו יותר מהשתחוות. עכשיו זה מגיע. אל תפספסו את זה. המקרא לא אומר, אם תאהב אותי, תשתחווה לי. הוא אומר, אם תאהב אותי, תציית לי. ישוע אומר, אם תאהבו אותי, תצייתו. האם אדבר אליכם? ואני מניח שברגע הזה, היום, כשאתם מרימים ידיים ושרים את השירים, חשבתם שזה המפתח לומר, ככה אנחנו אוהבים אותך אלוהים. וישוע, בן האלוהים, אומר לנו שהמפתח האמיתי להבין אם אנחנו אוהבים את אלוהים או לא, הוא לא בדברים דתיים, לא אפילו בהשתחווה, לא אפילו בהקרבת שירי ההלל, אלא בכך שנעשה את מה שאלוהים מבקש מאיתנו. זהו הפסוק, ותזהו כאן כמה מהמילים והביטויים, כי זהו קטע שנאמר למישהו, המלך הראשון של ישראל, שניסה לשכתב, לשנות, ואז לחסות על חוסר הציות שלו בפעילות דתית. הקשיבו למילים האלו, שהן התגובה למי שלא עשה את זה בדרך של אלוהים. שמואל א' ט' ו' 22. שמואל הנביא אומר לנו, האם חפץ השם באמת בעולות וזבחים כמו בשמוע בקול השם? כלומר, האם הוא רוצה יותר ציות מאשר קורבנות? הוא בעצם אומר את זה. האם אתה חושב שאלוהים מעדיף שתעבוד אותו או שתציית לו? הוא אומר, פספסת את העיקר. ואז מגיעות המילים המפורסמות. הנה, שמוע מזבח טוב, לציית עדיף מקורבן. עבודת קודש, התנדבות, נתינה, כל דבר שתרצה. ואנחנו נלמדים שלציית עדיף מכל קורבן. ולהקשיב עדיף מחלב אילים. הוא מדבר על הקורבנות של התנ"ך, ואז מגיעות המילים העוצמתיות האלו, שנמצאות בצד השני של הציות, שהן אי ציות. ואני רוצה שתראו עד כמה זה נוגע ללב. כי מרד הוא כחטא קסם, ושרב ועקשנות הם כמו אבון ואלילות. מכיוון שדחית את דבר אלוהים, גם הוא דחה אותך מלהיות מלך. תראו, פסוק 22 אומר שאלוהים מעדיף שתציית לו, מאשר שתעשה מעשים דתיים בהתלהבות עצומה. ופסוק 23 הוא כמו סתירה לפנים שמביאה אותנו למציאות, כדי שנבין למה זה כל כך חשוב. והוא משתמש ב5 מילים כדי לתאר אי ציות. 5 מילים. הקשיבו להן. הוא אומר שאי ציות הוא כמו מרד, כשפים, עקשנות, עוולה ועבודה זרה. חברים, זה כל כך מסוכן, שכאשר אנחנו יודעים מה אלוהים אומר, ולא עושים את זה בדרך של אלוהים, כמו שאלוהים אומר, מתי שהוא אומר, ואיך שהוא אומר, ומבינים מה הוא מבקש מאיתנו לעשות. וספר שמואל א', פרק ט"ו, הוא הסיפור של המלך הראשון של ישראל. איך מלך ויתר על עתידו ועל משיכתו. אל תפספסו את זה, בגלל אי ציות, ובכל זאת, הוא שמר על מעמדו כמלך. תנו לי לחזור על המילים האלה שוב. שמואל א' פרק ט' י"ו הוא הסיפור כיצד אי הציות של שאול המלך גרם לו לאבד את משיכתו לעתיד. ובכל זאת, אלוהים השאיר אותו בתפקידו. אל תפספסו את זה. עכשיו אתם חייבים להבין את זה. אלוהים הוא המעסיק היחיד שיכול לפטר אותך ולתת לך להישאר בעבודה. זה מפחיד אותי כי... ואני הולך לספר לכם למה. אלוהים עזר לי להישאר על הבמה, עם לב לא צייתן. אלוהים עזור לי לעמוד מול מיקרופון ולשיר, או לנגן, או לשיר במקהלה, או להתנדב. ואלוהים אומר, אתה יכול להישאר בעבודה שלך, אבל לא תהיה משיכה, לא יהיה רענון, ולא יהיה מגע מאלוהים. חברים, אני רק אומר לכם, זה ממש מפחיד אותי. ומה שהוא אומר זה, אתה מנסה לעשות דברים דתיים. דברים דתיים, ובכל זאת יש חוסר ציות. ג'וי דוסון המשיכה ואמרה, תקשיבו לזה. ציות מאוחר הוא חוסר ציות. ציות חלקי הוא חוסר ציות. לעשות מה שאלוהים ביקש, תוך כדי רטינה, לא ציות. אלוהים, אני בצרות. כמה פעמים אמרתי, כן אדוני, אבל עם רטינה בלב?
ציות מאוחר הוא חוסר ציות. זה תהילים קי"ט, פסוק 60. דוד אומר, מיהרתי ולא התמהמהתי לשמור את מצוותיך. ציות עם רטינה הוא עדיין חוסר ציות. הקשיבו לדברים כ', פסוקים 45 ו-47. וכל הכללות האלה יבואו עליך, ירדפו אותך וישיגו אותך, עד אשר תיכחד. כי לא שמעת בקול אלוהים אלוהיך, לשמור את מצוותיו וחוקותיו ציווה אותך. הקשיבו לזה. הן יהיו לך בלאות ולמופת, בך ובזרעך, כי לא עבדת את אלוהים אלוהיך בשמחה ובטוב לבב. וואו, איזה דבר. ולבסוף, ציות חלקי. וזה הקטע משמואל א', פרק ט"ו, שאני רוצה לקרוא לכם היום. לפעמים אני שוכח שציות הוא לא רק בשביל המשפחה שלי ולעתיד שלהם, ולכבודו של אלוהים בראש ובראשונה, אלא שלפעמים אפילו חייהם של אנשים אחרים יכולים להיות תלויים בכך כשאתה לא מציית. יום ראשון בבוקר הוא תמיד זמן מיוחד עבורי, ואני הולך לספר לכם למה. כשאני מתפלל עבורכם, ומתפלל שאלוהים יבוא וידבר אלינו בשירות של 13:00 בצהריים, זה גם הזמן שבו הטלפון שלי איתי, כי אני מתחיל לשלוח הודעות כשאלוהים שם אנשים מסוימים על ליבי. אלוהים שם על ליבי רועים מסוימים, לא רק בניו יורק, אלא גם במקומות שונים ברחבי המדינה. ואני שולח להם הודעה פשוטה, אלוהים שם אותך על ליבי. אני מתפלל, ואני מתפלל את זה גם עבורכם עכשיו, שאלוהים ייגע בכם. אני לא שולח הודעות, אתם יודעים, תמיד לאותם אנשים. אני לא עובר על אותו מעגל כל שבוע מחדש. אני פשוט נותן לרוח הקודש לדבר אליי. ולפני שבועיים דיברתי עם רועה, שאמר לי, אני חייב להגיד לך תודה על זה שהקשבת לרוח הקודש. אמרתי לו, על מה אתה מדבר? הוא אמר, לפני חודשיים קמתי בבוקר יום ראשון, מתכונן ללכת לכנסייה, והוא אמר לי את זה. שמעתי את זה באוזניי שלי. הוא אמר, קמתי, הגוף שלי בגד בי והייתי בכאבים עזים. הוא אמר, הרגשתי שהמחשבות שלי מותקפות, שכל חלק בחיים הרוחניים שלי נמצא תחת מתקפה. והוא אמר, קמתי בידיעה שאני חייב ללכת לכנסייה, חייב להנהיג, חייב להטיף. והוא אמר, פשוט לא יכולתי לעשות את זה יותר. הוא אמר, סיימתי. וזה מה שהוא סיפר לי. הוא אמר, אמרתי לאדון, אני גמור. זה היה כמעט כמו תפילה של אליהו. הוא אמר, קח את חיי. הוא מתפלל את זה בבוקר יום ראשון, לפני שהוא הולך לכנסייה. ואמרתי, מבין סוג התפילה הזה, לא יכול להמשיך ולעשות את זה. והוא אומר, ביקשתי מאלוהים, אני גמור. אני לא יכול לעשות את זה יותר. הוא אמר, קח את חיי. והוא אמר, כשאמרתי את המילים האלה, הטלפון שלי צלצל, והייתה שם הודעה ממך, שכתבה, מתפלל עבורך, שאלוהים ייתן לך כוח להמשיך, ושתמשיך להטיף היום עם נסיכה חדשה וכוח חדש. הוא הסתכל עליי ודמעות בעיניו, ופשוט אמר, תודה לך על כך שהיית צייתן לאדון. תודה שהקשבת לאדון, כי בזכות הציות שלך, אני בכלל עדיין כאן היום. תחשבו על זה לרגע, חברים. אני לא הרגשתי ככה. כלומר, אני לא יודע אם הוא הבין שזה היה פשוט הודעת טקסט, אבל הוא ידע, רק אלוהים ידע, שדווקא הודעה פשוטה כזו, אולי תוסיף עוד קצת דלק למיכל, ותיתן לו את הכוח להגיד, אני יכול לעשות את זה, בעזרת אלוהים. אז תרשו לי לספר לכם לרגע סיפור על ציות ואי ציות, מתוך ספר שמואל א'. הסיפור הוא על המלך הראשון של ישראל, שאול. אלוהים היה ברור כשהוא ביקש ממנו. הוא נתן לו את המתי, את האיך ואת המה, בשמואל א'. וזה מה שאלוהים ביקש ממנו לעשות. אלוהים דיבר אל שאול להשמיד לחלוטין את העמלקים. להשמיד לחלוטין את העמלקים. שאול אכן הולך, אבל הוא עורך שינויים בציווי של אלוהים, ומביא הביתה את הטוב ביותר, את מלך האויב. אני רוצה לעצור לרגע אחד. אני רוצה להיות צייתן לאדון במשהו. כשסיפרתי לכם את הסיפור ההוא על אותו רועה, הוספתי לזה משהו. ואלוהים הרגע הוכיח אותי ואמר שהוא בעצם לא אמר שזה לא היה נכון. ואני פשוט מציית לאדון, והוא דיבר אליי ואמר שהוא רצה למות. ואז הוספתי לזה שההודעה שלך שמרה אותו בחיים. זה לא היה נכון. עכשיו חלק מכם מסתכלים עליי ואומרים, זו הייתה תוספת קטנה. זה מה שהציות עושה. אתה יכול להיות באמצע דרשה. אני קורא את זה, והרוח הקדושה אומרת, תגיד להם ששיקרת. אני מנסה לדבר כאן על ציות. אני פשוט אומר לכם, אני מסתכל על המילים בהערות שלי, והכל נהיה מטושטש. וכל מה שאני רואה זו המילה
שיקרת. תגיד להם. ואני אומר, אפילו לא כתבתי את זה, אבל להיות צייתן לרוח הקודש חשוב לי יותר מכל דבר אחר, חברים. זה חשוב לי יותר מכל דבר אחר, וזה בדיוק למה אני רוצה להיות כל כך זהיר. כי הנה מה שלמדתי, כשאתה מאתר, מגזים, אפילו כשאתה מספר סיפור, אתה מתחיל להסתמך על ההגזמות והשקרים שלך כדי להחזיק אותך. ובמקום על המשיכה של אלוהים, חברים, תקשיבו לי טוב, ואם אתה מנהיג שם בחוץ, אני רוצה שתקשיב. אלוהים יכול למשוח אמת. אלוהים יכול למשוח כשאתה מדבר האמת. אז אני מודה, חברים. תנו לי לומר לכם, אני נבוך, אבל אני מודה על רוח הקודש. אוקיי. הנה אנחנו מתחילים. אלוהים מדבר אל שאול ואומר, השמד לחלוטין את כל העמלקים. שאול אכן הולך, אבל שאול עורך את פקודת אלוהים. ומה שהוא עושה זה שהוא מביא הביתה את המלך ואת הטוב ביותר, או מה שלדעתו היה הטוב ביותר, ממה שהיה שם, אחרי הניצחון שלו. והפרק מציג את העימות הזה. זה מתחיל בכך ששמואל הולך למשוח את המלך, ולבסוף מתחיל לומר למלך החדש, הרגע איבדת את המלוכה בעתיד. אלוהים זה אתה לקח ממך את הסמכות, והסיר ממך את המשיכה. תחשבו על זה. הוא מנצח בקרב, אבל מפסיד את העתיד. זאת תבוסה בתוך ניצחון. זו הסיבה שאתה עלול לאבד את עתידך, בגלל ציות שמותאם לעצמך. אז תזכרו את זה כשאנחנו קוראים את זה. שאול נפטר ממה שרצה להיפטר ממנו, לא ממה שאלוהים רצה שיוותר עליו. אז תנו לי לקרוא לכם את זה. שמואל א', פרק ט' ו', פסוק 1. ועכשיו, הקשב לדברי אלוהים. אז המשיכה למלך עומדת להתרחש. כה אמר אלוהים צבאות, אפקוד את אשר עשה עמלק לישראל. איך עמד נגדו בדרך, בעלותו ממצרים. ואתה, לך והכה את עמלק. עכשיו שים לב לכל המילים האלה שמגיעות, והשמד כל אשר לא. אל תחוס עליו, המיתו, איש, אישה, ילד, תינוק, שור, שא, גמל וחמור. ועכשיו אני רוצה שתראו מה קורה בסוף פסוק 9. אך שאול והעם חסו על הגג, על מיטב הצאן, הבקר, המפותמים, הכבשים וכל הטוב, והם לא הסכימו להשמיד אותם. אבל כל דבר בזוי וחסר ערך הם השמידו. אתם רואים את העריכה של הציווי? אלוהים אומר שהכל ייעלם. הוא נכנס ומעריך את זה. עכשיו חברים, שימו לב, אני רוצה לומר לכם את זה. הרבה יותר קל לעשות את מה שאלוהים אומר לעשות, לא משנה כמה זה קשה, מאשר להתמודד עם התוצאות של אי עשייה. אני מעדיף להיות צייתן, גם אם זה קשה, מאשר להתמודד עם הקושי הגדול יותר של חוסר ציות וההשלכות. אז זה פשוט לעשות את מה שאלוהים מבקש, במקום לנסות להוסיף לזה את כל החלק הדתי הזה. חשבתי על הסיפור של מרק טוויין, הסופר האמריקאי. הוא סיפר שאיש עסקים חסר רחמים ניגש למרק טוויין. והוא אמר למרק טוויין, לפני שאמות, איש העסקים חסר הרחמים והרמאי אמר, אצא למסע עלייה לרגל לארץ הקודש. אני הולך לטפס על הר סיני ולקרוא בקול רם את 10 הדיברות בפסגת ההר. מרק טוויין אמר, יש לי רעיון טוב יותר. תישאר בבוסטון ופשוט תקיים את 10 הדיברות. זה היה הרבה יותר טוב. אז במקום לעבור את כל התרגילים האלה, פשוט תעשה את מה שאלוהים רוצה. זה מה שהוא אמר. עכשיו, שאר הסיפור שאני הולך להקריא לכם ברגעים הקרובים, הוא החלק שמפחיד אותי. זה החלק שכשאני התפללתי על מה לעשות היום, זה החלק שקפץ לי מהדף, בגלל מה שמתרחש בו. זה משהו שמתפתח, לא רק אז, שלדעתי קורה עכשיו, ואני רוצה לדבר איתכם על מה שאני קורא לו, החוזר בתשובה המעריץ. ותראו את זה עוד רגע, אז אתם חייבים לזכור את זה. אלוהים אומר, אני רוצה שתשמיד לחלוטין את שאול. הוא מחזיר את המלך ואת הטוב ביותר. והנה מה שקורה כששמואל מגיע להתעמת עם שאול. וזה מה שקורה. תסתכלו על פסוק 13. שמואל בא אל שאול. ולפני ששמואל בכלל מספיק לומר משהו, תראו את הדיבור הדתי. ברוך אתה להשם,
שמתי את המפקד. הוא אפילו לא נתן לו הזדמנות, אבל הוא כבר אמר שהוא כמעט. זה היה כמעט כמו הסחת דעת. לפני שתספיק לשאול אותי, תן לי פשוט להגיד הללויה, ולתת לך גם. עשיתי את מה שאלוהים רצה שאעשה. אז בואו נמשיך לדבר הבא, ותשמעו מה שמואל אומר. הוא אומר, אז מה זה כל הצאן באוזניי וגאיתת הבקר? החטא תמיד יחשוף אותך. אני אומר לכם, אם אתם לא מצייתים, זה לא לוקח הרבה זמן. זה יצא החוצה. אני רק אומר לכם, למעשה שמעתי. לא אמרתי את זה בשירות הראשון, אבל אני זוכר שמישהו אמר לי, הוא אמר, לפני שאתה, אפילו כשמישהו חי בחוסר ציות ובחטא, לפני שאתה יודע מהו החטא, במה שהוא חי, תמיד תראה את זה קודם כל בגישה. זה כל הצאן. זה גיית הבקר. תשמע את זה בטון שלהם. תשמע את זה בציניות שלהם. תשמע את זה בדרך שהם מדברים, עוד לפני שתדע מה הם עושים. זה שם. יש פה קול של צאן, ואתה אומר לעצמך, רגע אחד, משהו קורה כאן. זה לא נשמע נכון. שאול אמר, הם הביאו אותם. הוא עונה לשמואל, הם הביאו מהעמלקים. העם חס על מיטב הצאן והבקר להקריב להשם. את השאר השמדנו. הוא מנסה לחסות. אנחנו חסנו עליהם כדי שנוכל להקריב אותם לישוע. זו הסיבה שאנחנו עושים את זה. תנו לי רק לומר את זה לפני שאקרא את תגובתו של שמואל לזה. זה, הטירוף הזה, התגובה המטורפת הזו של שאול. טוזר ניסח את זה כך. קשה להאמין שמישהו יכול להיוולד מחדש אם הוא בא אל המשיח רק כדי לקבל עזרה, בלי שום כוונה לציית לו. בלי שום כוונה לציית לו. אנחנו רוצים את העזרה שלו, אנחנו רוצים שהוא יתקן לנו דברים, אבל אין לנו שום כוונה לציית לו. תקשיבו למה שהוא אומר. שמואל אומר, אלוהים משך אותך למלך על ישראל. אלוהים שלח אותך למשימה ואמר, לך והשמד לחלוטין את החוטאים. העמלקים, הילחם בהם עד אשר יכחדו. מדוע לא שמעת בקול אלוהים? התנפלת על השלל ועשית הרע בעיני אלוהים. חברים, שאול לשמואל, שמעתי בקול אלוהים. זו הטעיה, ויצאתי למשימה שהי שלח אותי אליה, והחזרתי את הגג. אלוהים מעולם לא אמר שהמלך של עמלק, ולהשמיד את העמלקים, זה לא היה נכון. אבל העם לקח מהשלל צאן ובקר. את מיטב הדברים שהיו חרם להשמדה. עכשיו הוא מאשים את העם. הוא זה שאחראי, כדי שיוכלו להקריב את זה לאלוהיך בגלגל. ואז אמר שמואל את המילים המפורסמות. האם לשם חפץ בעולות וזבחים כמו בשמוע בקולו? אתה מקריב משהו שאלוהים אמר, אני לא רוצה את החלק הזה מההקרבה שלך. אני לא רוצה את זה בטקסים הדתיים שלך, אני לא רוצה את זה בהשתחוויה שלך. הנה, שמוע מזבח טוב, להקשיב מחלב אילים. ואז הוא אומר שמלד הוא כחטא קסם או כשפים, וסירוב הוא כמו אבון ואלילות. כי דחית, תסתכל על זה. כי דחית את דבר אלוהים, אלוהים דחה אותך מלהיות מלך. עכשיו חברים, אני רוצה שתבינו את זה. זה בטח הפחיד את שאול, כי המילים הבאות שיצאו לו מהפה, תסתכלו על זה בפסוק 24. ואז אמר שאול לשמואל כששמע את המילים האלה, מה 3 המילים הבאות? חטאתי עכשיו חברים. מה שגורם לי לחשוב שהוא שיקר קודם, כי זה פשוט, הוא הבין, העיניים שלו ראו, האכתתי שלו קשור לזה שאי אפשר להיות מלך יותר. ככה זה היה קשור. זה כמו הבן אדם שרק מתעורר למציאות כשהוא הורס את הניסויים שלו או מסתבך בעבודה. הוא לא מתעורר עד שהוא שומע אני רוצה גירושין או אתה מפוטר. ואז פתאום כשאנחנו שומעים את התוצאות אנחנו הופכים לצנועים. אז בפסוק כתוב כך בפסוק 24. חטאתי. באמת עברתי על מצוות אלוהים ועל דבריך, כי יראתי מהעם ושמעתי בקולם. עכשיו, שימו לב איך הוא אומר את זה. עכשיו הוא כאילו הולך להכתיב מה הוא אמור לעשות. אנא סלח לחטאתי, וחזור איתי. הנה זה בא, כדי שאוכל להשתחוות להשם. אבל שמואל אמר לשאול, לא אשוב איתך. דחית את דבר אלוהים, והשם דחה אותך מלהיות מלך על ישראל. וכאשר שמואל פנה ללכת, שאול תפס בשולי מעילו וקרא אותו. אמר לו שמואל,
היום קרא אלוהים את ממלכת ישראל מעליך, ונתנה לרעך הטוב ממך. ועוד, נצח ישראל לא ישקר ולא יתנחם, כי לא אדם הוא להנחם. ואז הוא אמר, הנה זה בא שוב, חטאתי. ואז, חברים, כאן זה פשוט נהיה קודר. זה מה שהוא אומר. חטאתי, אך כבד אותי נא לעיני זקני העם ולעיני ישראל. זה כאילו, בוא פשוט נשאיר את זה בינינו, ותחזור איתי כדי שאוכל להשתחוות להשם אלוהיך. תן לי פשוט להמשיך עם הדברים שהבאתי, ולעשות את עניין ההשתחוות שלי. מילים עצובות. שמואל חזר מלוות את שאול. מה עושה שאול? משתחווה להשם. סלח לי על חטאתי, הוא אומר, אבל בוא איתי כדי שאוכל להשתחוות להשם. עכשיו, חברים, זה המקור. אני באמת מאמין בזה בכל ליבי. זהו המקור לנוהג מסוכן בכנסייה או בנצרות של היום. ההשתחוות הזו מאחורי הקלעים. תנו לי להגדיר את זה. תבינו את זה. זה כל כך חשוב. הרגשתי את זה בעוצמה על ידי רוח הקודש. המשתחווה הסורר הוא הנוצרי שיכול להשתחוות בעוצמה אדירה, ובו בזמן לחיות בחוסר ציות בוטה. תנו לי לומר את זה שוב. המשתחווה הסורר יכול להרים את ידיו בעוצמה הזו, להרים אותן בתשוקה, להשתחוות להשם, לשיר הלל, אך לחיות בחוסר ציות בוטה. חברים, זה קורה. זה קורה על הבמות, מטיפים, מנהיגים ומאמינים. והנה התיאולוגיה השגויה, אל תפספסו את זה. התיאולוגיה השגויה היא שההשתחוויה שלי היא התשובה שלי. שאם אני חי בחוסר ציות, אני מכסה על זה דרך ההשתחוויה שלי לאלוהים. שאתה יכול להיות כאן למעלה, בין אם אתה שר או מטיף, אתה יכול להיות צופה היום, ולהוביל משהו, להוביל שירות, להוביל כנסייה, ולחשוב שאני מכסה על זה פשוט על ידי עשייה נלהבת. חברים, הדבר היחיד שמכסה חטא הוא דמו של ישוע המשיח. זה הדבר היחיד שיכול לכסות על החטא שלנו. עכשיו, יצרו לרגע כאן. מה זה התרחקות מהאמונה? תנו לי רק לומר את זה. כי להתרחק מהאמונה זה הדבר הכי קל לעשות. כי אתה לא עושה כלום. ככה זה מתחיל. זה לא פיצוץ גדול. זו דליפה איטית. תחשבו על זה. שמשון היה ישן כשהוא איבד את כוחו. אז זה ג'רי ויינס, אחד מהמטיפים הבפטיסטים הגדולים של פלורידה משנות ה-60. קראתי את מה שהוא אמר. הוא אמר מילים שהתגרו אותי. הוא שואל אם התרחקת מהאמונה. הוא אומר שיעזור לענות. נוצרי שהתרחק מהאמונה הוא מי שלא קרוב לישוע כמו פעם. ואז הוא שואל, היית מוקדש לאדון יותר מאשר עכשיו? הרגשת את נוכחות אלוהים יותר ממה שאתה מרגיש עכשיו? האם היה רגע בחיים שלך שבו האהבה שלך לישוע המשיח הייתה אמיתית יותר מאשר ברגע זה ממש? ואם כן, אתה צריך התעוררות רוחנית. אני צריך התעוררות רוחנית. אנחנו צריכים התעוררות רוחנית. כי הנה השאלה, כשאתה יושב בשירות, כשאתה נוטל את הסעודה, האם יש בך את הלב הזה לשמור על האש והרעננות של רוח הקודש? תן לי להסביר למה אני מתכוון. מתי בפעם האחרונה הרמת את ידיך, בהלל, או ישבת וצפית? בין אם אתה צופה מהבית, מכל מקום בעולם, והרגשת שאלוהים אומר, עצור, אתה צריך לתקן את זה לפני שתמשיך הלאה. חלק מכם אולי מסתכלים עליי ואומרים, פסטור טים, זה קצת מוגזם. אבל ישוע אמר שזה יקרה לתלמידים שמקשיבים לו. הקשיבו לדרשת ההר. ישוע אמר את זה ממש אחרי הברכות. הוא אומר, לכן, אם אתה מביא מנחה למזבח, ונזכר שאחיך או אחותך כועסים עליך, הנה מה שהוא אומר, תפסיק להלל. השאר את המנחה שלך שם, מול המזבח. לך תתפייס, ואז תחזור ותעשה את זה כמו שצריך. מה שהוא בעצם אומר לנו, הדבר הגרוע ביותר, הוא להתרגל לכך שאתה יכול להלל תוך כדי אי-ציות. להלל תוך כדי. הוא אומר, זה דבר מסוכן שיכול לקרות לכל אחד מאיתנו. תראו, בשפה של היום זה היה נשמע בערך כך. בזמן שאתם יושבים כאן בשירות, ובזמן שאתם שרים כל חיי היית נאמן, רוח הקודש באה ואומרת,
רגע אחד, אני נאמן, אבל כרגע אתה לא. אתה מרים את הידיים, אבל אתה ישן עם החברה שלך. מרים ידיים, מדבר רעות עליו, שר בקול רם, גונב ממני. תוריד את הידיים. בואו נעשה את זה נכון. תרימו אותן מחדש, ואז תחזרו ובואו נשתחווה עם ידיים נקיות ולב טהור. אני מתכוון, בזמן שהיינו בסעודת האדון, זה היה לא מזמן. היינו בסעודת האדון, ולפני שהספקתי לפתוח את הכוסות. אבל כשפתחתי, רוח הקודש אמרה לי, אל תיקח את הסעודה עד שתלך ותתנצל. דיברת בחריפות לאחד מאנשי הצוות. אז אמרתי, אוקיי, תמשיכו לשיר ותשירו עד שאוכל ליישב את זה. כי זה מאוד חשוב לי שלפני שאני רוצה לכבד את אדם, אני צריך לוודא שהלב שלי היה נכון. אני לא רוצה להיכנס להרגל של העטיף, כשאני יודע שמשהו לא בסדר ביני לבין אשתי. אני רוצה לוודא שאני לא עומד כאן ומטיף, כשאני יודע שיש חטא בחיי. אני רוצה לוודא שאני לא מתרגל לסכנה של להישען על מתנה וכישרון, כשבפנים האש נכבט. וכאן נכנסת רוח הקודש. עכשיו חברים, תקשיבו, אני מבין את זה. חלק מכם מסתכלים אחד על השני ואומרים, בגלל זה לא רציתי לבוא לכנסייה הזאת. בגלל זה אפילו לא רציתי להגיע לפה היום. זה 4 ביולי, היינו אמורים לאכול נקניקיות, ובמקום זה אנחנו מקבלים צעקות. חברים, תנו לי לומר לכם, אנחנו מנסים להציל לכם את העתיד והחיים היום, כדי שתבינו עד כמה זה חשוב, שכשאתם שומעים מסר על סליחה, במקום לשבת ולחשוב, וואו, זה היה מסר טוב, אתם, למי אני יכול לשלוח את זה? או שאולי אתה אומר, אלוהים, מה אתה אומר לי? שומע מסר על יושרה, אתה חושב, אני מכיר אנשים שגונבים, ומה איתך? מה אתה שומע? כי זה כל כך מדהים. היום שרנו שיר, וחשבתי על כל השירים ששרנו בעבר. תודה לאל על ההילל במקום הזה, ועל ההילל. מדהים אותי שבכל השירים ששרנו, יש משהו שמדבר על חרטות, על טעויות. מעולם לא שמעתי שיר הילל מודרני שמכניס לתוכו את המילה מרד. אני יודע שזה לא מתחרז עם שום דבר, אבל אף אחד לא אומר שזו מרדנות אם אני לא מציית לאלוהים. זה לא חיסרון או טעות. זו מרדנות ברוח, אני הולך להיות רוחני עכשיו. ברוח. אתם יודעים מה? חרוז. אם אתם רוצים משהו שיתחרז עם מרדנות, הנה זה. תשובה, זה מה ואתם תגידו, זה לא מתחרז. נכון, אבל זה מה שמתקן את המרדנות. תגידו לי, מה השיר האחרון ששמעתם שהולך ככה? הייתי מרדן. לא, אנחנו אפילו כבר לא שרים דברים כאלה. מישהו בבקשה שיכתוב שיר על מרדנות, על תשובה. שאול רצה לעבוד את אלוהים, אבל לא להיות צייתן. שאול רצה לעבוד את אלוהים, אבל לא להיות צייתן. וכך הסיפור נגמר. וכשאנחנו מתקרבים לסיום, הסיפור נגמר עם 2 דברים בלתי נתפסים. שאול מרים את ידיו בתפילה ובשבח. ושמואל צריך להרוג את אגג, הוא יבצע את הציות. בזמן ששאול סוגד, שמואל מנסה למלא את הציות. שאול הרים את ידיו כשהיה צריך להחזיק חרב בידו. זו יד בלי חרב. ידיים בלי חרב הן אלה שאלוהים אמר לך לכרות משהו, להיפטר ממשהו, להפסיק לעשות משהו. ואנחנו ממשיכים להיאחז בדברים. ויש לנו ידיים בלי חרב. אלוהים אומר, ביקשתי ממך להיפטר מזה. ביקשתי ממך לנתק את המספר הזה. להפסיק לשלוח הודעות לאותו אדם, מכר, כאב, פגיעה. אבל מה שאנחנו עושים זה להיאחז בזה. יש לנו ידיים בלי חרב. אנחנו נאחזים באותה גישה, באותו מבט, באותן חוסר משמעת. והנה אנחנו נמצאים במקום כל כך מסוכן. אז תנו לי לסיים עם זה כשאנחנו מסיימים. כשהלהקה עולה, תקשיבו. כי למדנו משהו הרסני על מותו של שאול, ממש לפני שדוד עומד להפוך למלך בשמואל ב', פרק א'. משהו הרסני, כי זה לא סוף הסיפור. סוף הסיפור הוא בעצם 20 שנה מאוחר יותר. ותקשיבו טוב, כי זה כמעט כמו סוף הסיפור.
רגע של מיקרופון נופל. תזכרו, אל תמעיטו לעולם במה שאלוהים מבקש מכם לעשות. אל תערכו, תשכתבו, תשנו או תעדכנו את זה. לאלוהים יש סיבה כשהוא אומר, תפסיק לעשות את זה, תפסיק להגיד את זה, תפסיק להשתמש בכללות, ותחשוב על עצמך, אני נוצרי בוגר, אני יכול להשתמש בזה, תפסיק עם זה. לאלוהים יש סיבה לזה. הוא רואה את העתיד, והרבה יותר רחוק ממה שאתה אי פעם תוכל לראות. שאול, השמד לחלוטין את כל העמלקים. תיפטר מהם. טוב, אני אוהב לשמור את הטובים ביותר, את המובחרים שבהם. אני אוהב להמליך את המלך. אלוהים אומר, אני צריך שהעמלק יושמד לחלוטין. אני אערוך, אני אשכתב. הנה זה מגיע. 20 שנה מאוחר יותר, דוד נמצא פרק אחד מלהפוך למלך. ותנו לי לספר לכם. כשדוד מגלה על מותו של שאול, נכנס נער צעיר לחצר של דוד, ומספר על מותו של שאול. כי דוד, שאהב את שאול ואת יונתן, שואל, תגיד לי, האם הם עדיין בחיים? והנה מה שכתוב. אז דוד אמר, זה בשמואל ב' פרק א', אז דוד אמר לנער שבא אליו, איך אתה יודע ששאול ובנו יהונתן מתו? תראו את זה. הנער אמר לו, במקרה יצא לי להיות בהר הגלבוע, והנה שאול נשען על חניתו, והנה הרכב והפרשים רודפים אחריו. עכשיו, חברים, תסתכלו עליי. אז שאול הגיע לסוף חייו, וככה הוא מת. פסוק 7. כשהוא הסתכל לאחור, הוא ראה אותי וקרא לי. ואני אמרתי, הנני. והוא אמר לי, מי אתה? ואני עניתי ואמרתי, אני עמלקי. אני עמלקי. ואז הוא אמר, עמוד לידי והרג אותי, כי אני בייסורים. החזק בי, כי עוד נשמתי בי. פסוק 10. אז עמדתי לידו והרגתי אותו. חברים, שאול נהרג בסופו של דבר על ידי מה שהוא היה אמור להרוג. הוא נהרג. אלוהים אמר, אני רוצה, אני מסתדר עם זה. אלוהים, אני יודע מה טוב בשבילי. אני לא צריך. אלוהים ראה 20 שנה קדימה ואמר, הדבר שהשארת בחיים זה מה ששאול נהרג בגללו. מה שהוא קרא במלכאות, אחד מהטובים ביותר. אני אשאיר אחד מהטובים ביותר. זה הכי טוב. תסתכלו עליי. זה הכי טוב בשבילי. זה הכי טוב, הקשר הזה. הדרך שלי. ההצהרה שלי על זהות או כל הדברים האלה, ועוד לא התחלנו אפילו לדבר על זה, זה הכי טוב בשבילי. אז מה שאלוהים אומר זה לא הכי טוב? החלטת לפי טעמך, העדפותיך ותרבותך, מה הכי טוב? חברים, אומר לכם שאני חייב ללכת עם מה שאלוהים אמר, ועם מה שאלוהים מדבר עכשיו. כאן אנחנו מסיימים. אתה צריך להחליט על ציות לפני שאלוהים אומר משהו. תחליט על ציות לפני שאלוהים נותן את הפקודה. אנחנו עושים את זה הפוך. אנחנו חושבים שזה הולך ככה. אנחנו חושבים, אלוהים מדבר, אני אקשיב ואז אחליט. זה לא עובד ככה. אני כבר החלטתי. אני הולך לציית. לא משנה מה תבקש. זה הולך. הפקודה היחידה שמרים הבתולה אי פעם נתנה הייתה זו. בחתונה. היא אומרת, כל מה שהוא יאמר לכם, תעשו. ככה אני חי. כל מה שהוא אומר. היה לי רועה נוער מאלבמה שלימד אותי תפילה. חברים, אני לא יכול לספור כמה פעמים לחשתי את התפילה הזו. זה פשוט הופיע משום מקום. במבטא הדרומי שלו, פסטור טים זו תפילה. ואמרתי תודה. הוא נתן לי את זה כמעט לפני 15 שנה. והנה, אתם מוכנים לזה? תוציאו את המצלמות. תוציאו את הטלפונים. אמרתי מצלמות? אתם לא מסתובבים עם מצלמות. אתם מסתובבים עם טלפונים. הנה זה בא. אני אלמד אתכם תפילה. זה ככה. אלוהים, התשובה היא כן לפני שאתה שואל. התשובה היא כן עוד לפני שאתה שואל. יאללה, תלחשו לו את זה עכשיו, אלוהים. התשובה היא כן עוד לפני שאתה שואל. עוד לפני שאתה שואל.
פיטר מרשל נחשב לאחד מהכמרים הדגולים והמכובדים ביותר של הסנאט של ארצות הברית, והיה ידוע בדרשותיו המרשימות. הוא היה רואה הקהילה בכנסיית ניו יורק אבניו הפרסביטריאנית בוושינגטון די.סי. חיי התפילה ועדותו הביאו התעוררות רוח הקודש של הקונגרס. כשהיה שם, קראתי את הביוגרפיה שלו, והוא מספר שניסה להימנע משירות בכמורה וללכת לצי. הוא שמע את קריאת אלוהים, אך פשוט לא ציית. הוא אמר כשהוא יודע שאלוהים קרא לו לשירות בכמורה. הוא הלך למשרד הגיוס של הצי. הוא אמר שהוא נכשל במבחן. אז מדוכא וביום גשום וערפילי, הוא הלך הביתה ממשרד הגיוס. ופיטר מרשל מספר שכשהוא הולך דרך היער, לוקח קיצור דרך חזרה לביתו או לבית הוריו, בדרך שמעולם לא הלך בה קודם, הוא הולך בתוכה. בקושי הצליח לראות מה יש לפניו. שמע קול. קראו בשמו. הוא אמר שכשהוא שמע את שמו, הוא אמר, שמעתי פיטר. והוא נעצר ואמר, מי זה? ואז הוא פשוט המשיך ללכת. שמע שוב, פיטר. והוא אומר, מי קורא לי? ולבסוף, בפעם השלישית, הוא שמע את שמו וידע שזה אלוהים קורא לו. ופיטר מרשל אמר כך. הוא אמר, עצרתי וברכתי ברך בקריאה השלישית, ואמרתי, כן, אדוני, אעשה כל מה שתרצה שאעשה. לא אלך לחיל הים, מה שתרצה ממני. ואלוהים קרא לו לשרת במשרד. אתה להיות רואה קהילה, ואתה תביא התעוררות לקונגרס. אתה תביא את פעולו של אלוהים. ופיטר מרשל כתב, אמר שכאשר ניסה לקום, הוא דחף את ידו למטה, ולא היה שם כלום. דחף כך. הוא הבין את זה כשהוא קרא ברך ודחף כדי לקום. הוא קרא ברך בקצה מצוק של מחצבת צלעים. הוא אמר, אם הייתי עושה עוד צעד אחד, הייתי נופל אל מותי אם לא הייתי מקשיב לאלוהים. הוא אמר, כשקראתי ברך ממש כאן, וכשדחפתי כדי לקום, לא היה שם כלום. וידעתי שכשאמרתי כן לאלוהים, הוא פשוט הציל את העתיד שלי. הוא פשוט הציל את שלי. קומו איתי. הנה האתגר. אני מרגיש חזק לגבי זה, חברים. חזק שלפני שנעשה צעד, אני רוצה שתקשיבו. לאלה שצופים אונליין, זהו רגע שבו אלוהים אומר, לפני שנציע כל סוג של פולחן. אלוהים מדבר אל הלב שלך ממש עכשיו ואומר, אני חייב לסדר את זה עם אלוהים. יש תחום מסוים. הייתי בלי חרב, ואלוהים מבקש, אל תעשה עוד צעד בלי לומר, כן, אדוני אלוהים, שתטפל בתחום הזה. כמה מכם מרגישים כרגע שאלוהים מדבר עליהם על תחום מסוים בחיים שלכם? לכו ותטפלו בזה. טפלו בזה, באמת טפלו בזה. הרימו את זה גבוה. הרימו את הידיים שלכם גבוה. אם זה אתם, הנה מה שאני הולך לבקש מכם. מרפסת, קומה ראשית. כשאנחנו שרים את השיר הזה, אם אלוהים מדבר אליך עכשיו, אני רוצה שתצא מהמקום שלך ותבוא לכאן קדימה. אנחנו הולכים לומר, אלוהים, זה יהיה מזבח של הליכה קדימה. אנחנו סומכים עליך, אנחנו מוסרים את זה לידיך. קדימה. כשאנחנו שרים את בואו אל המזבח, מרפסת, קומה ראשית. האם תתחילו להתקדם לכאן כשאנחנו מתחילים לשיר את זה יחד, ומאמינים ש-A יעשה את זה? קדימה. בואו נשיר את זה, ואז נחזור להתפלל. The Father's arms are